ביום יום אני בוכה, אין יום שאני לא נזכרת, אין לילה שאני לא נכנסת למיטה, עוצמת את העיניים ואני חושבת עליו. עם כל זה שהלכתי לטיפולים, עם כל זה שהלכתי לקבוצת תמיכה, זה חלל שחסר כל הזמן. תכונות שהכי מאפיינות אותך. ספונטנית, יצירתית, שמרנית, ראש פתוח, מנסה ראש פתוח. מבנה גוף, מה אני רושמת לך? מעט משקל עודף, רחב, הגלגל. לא, מה כתוב? רזה, יש לך... ממוצעת. אז מה אני נקראת? את לא ממוצעת. אז מה אני? את מעט עודף משקל. גבר בן 63, גרוש, מירושלים. חמוד דווקא. אבל השאלה היא, מירושלים, איזה קשר יכול להיות מירושלים? הוא יבוא לגור בראשון, או אני אלך לירושלים. מה זה קפץ? כבר לעבור לגור איתו. מה את אומרת על אבי? הוא גבוה, משכיל ואסתטי? הוא נראה פה בתוך מעברה, לא? זה הוא בטח מירושלים, 02. שלום. עוד 1.64, אז אני אהיה באותו גובה שלך, אני גם 1.64. טוב. אתה רוצה שאני אשלח לך תמונה שלי? סליחה? אני הסברתי שאני אישה מלאה, אני לא שמנה, אבל אישה מלאה. אוקיי, אז שיהיה לך בתיאבון. אוקיי, ביי ביי, ביי. הוא מוזמן לארוחת ערב, הוא צריך ללכת לך. אמא, אולי גם אני ארשם. אבל יש לך חבר, לא? אין לי חבר, אני יוצאת עם מישהו. הוא נורמלי או לא נורמלי? הוא רשם לי איזה התרגשות, אבל אל תדאגי, אני לא אתן את זה לעלות לי לראש. כאילו הוא לא שיגעת אותו. לא, נו, מה, אני לא אתקשר עכשיו. למה? אני אתקשר. כן, אהלן, מה נשמע, מה שלומך? בא לי לשמוע אותך. תעשי את הצעד הזה, תאמיני לי, לא יקרה לך כלום. עם כל הציניות שלך, אמרתי לך, את בתוך פה, הלב שלך הכי רך בעולם. ראית מה זה? יומיים אני מתקשרת. לא היה טעות במספר, אפילו התכוונתי לזה. כן, אתה רואה? אתה צריך להתחיל להתרגש. ברור שתרגיש מיוחד. את באמת מחפשת גבר שנמצא בשמיים, אידיאל של גבר, מה שנקרא, את יודעת. את די תשפטי ודי תבקרי, כי הקשרים שלכם נמצאים מפה לפה. מה זאת אומרת מפה לפה? הם כאילו לא בפנים, זה משהו שחיצוני, את יודעת, איפה הם נמצאים? נמצאים שם. כאילו אידיאל של גבר, אבל... צריכה להוריד ציפיות? להוריד ציפיות, כן, דבר ראשון, אבל נפתח קלפים ונהיה חכמים יותר. כן, דבר ראשון, זוגיות מאוד חשובה לך. מאוד מאוד חשובה לך. אבל יש פה איזה סימן שאלה, בוא נראה. את ברגע שבא גבר, את בכלל ככה בנויה, אל תתקרבו אליי יותר מדי, אל תיכנסו לרדיו שלי, אני לא רוצה לגלות לכם מי אני. וכל הזמן חשוב לך שיאהבו אותך ויגידו לך, עזבי את זה, כאילו, הם אוהבים אותך נורא. נכון. איך אפשר לא לאהוב? הם משתגעים אחרייך. מי כפרה? באמת כפרה, משתגעים אחרייך. אני מתה עליה. תראי, דבר ראשון, שאני מסתכלת על קווי הקשר שלך, אני רואה פוטנציאל לעוד זוגיות. וכל זוגיות זה זוגיות, כאילו כשאת נקשרת, את נקשרת, שוב אני אומרת, השמיים זה הגבול, כשאת מתאהבת, את מתאהבת, ואז את תתני את כולך לקשר. בואי נוציא גם הקלפים האלה. אם את מרגישה 2, תוציא את 2. תראי, אלף זה קלף של אהבה. לסמוך על הלב. אם מדובר על זוגיות ואהבה, זה קלף משמעותי. שהוא אפילו מבשר, הייתי אומרת.
נכון. כי נכון, זה מראה שיש משהו פתוח פה. הכל פתוח ביקום, אבל תיקחי את זה בידיים, תתחילי לעשות עם זה משהו. יש לך גם ילדים מחול משהו? כולם בארץ. יש לי בת בחוץ לארץ, זאת שבהיריון. אגב, את חושבת לנסוע אליה בלידה? נכון. את חושבת לנסוע אליה, זה מה שאני רואה. אם היא תנסה להכיר לך מישהו, אז תכירי, בסדר? אולי יש לה... לא סתם זורקים באוויר, לא סתם זורקים באוויר. אם יש לך אפשרות, תיסי. אוקיי, אני רוצה את המילה אהבה. יוצאת מהלב אל האבן, את המילה אהבה. מה שהכי קשה לי ימי שישי. שישי, שבת, את רואה? את ראית במו עינייך שאני לא יוצאת שבת. נשארת בבית עד שעה 5-6 אחרי הצהריים. אז זה לא פשוט לי. ממש לא קל לי. שאם אני רואה שזוג שהבעל מלווה את אשתו ואוחז בה יד ביד ומזמין אותה לרקוד ומביט בה ומנשק אותה תוך כדי ריקוד, מה, זה גם לי נצבת הלב שלא... למה אני לא במתרס הזה שהייתי בו? בעלי בכל זאת העריך אותי, כיבד אותי, נשק אותי. הייתה אהבה, אני לא ידעתי להגדיר את זה, אהבה לכל דבר, נתינה שאין לה סוף. אז זה פחות מעסיק אתכם, זה גם מעסיק אתכם, גם כואב לכם, וואו, חבל שאבא לא פה באירוע הזה, חבל, הנה, אני התחתנתי, אני הבאתי ילד לעולם, הבאתי עוד ילד לעולם, ואבא שלי פספס את כל אני לא רוצה לבכות. זה מאוד קשה לי. אפילו אם תהיה אפילו זוגיות שלא, אין. בחיים תמיד הוא יהיה בליבי, בכל רגע, בכל שנייה, כל יום. אותו דבר אני יכולה להגיד לך, אז את לא יודעת מה זה שאין לך אבא שרואה אותך מתבגרת ואת הבר מצווה שלך, הוא לא רואה אותך מתחתנת, ולא רואה אותך מסיימת את הלימודים. נכון. ולא רואה אותך עם הילד שלך. נכון. זה אותו דבר. פרה, אני אמן עלייך, נשמה שלי, החיים שלי. אני אוהבת אותה. העיקרון הכי חשוב של פלרטוט זה שהוא יהיה מחמאה מוגזמת, מחמאה בלתי הגיונית, מחמאה שרצה רחוק מהמציאות. למשל, גבר מתקשר אליך, אומר לך, לא, תקשיב, אני לא מכירה אותך, אבל הקול שלך, מה זה יפה? אני יכול להגיד לך, אני יכול לעשות עוד כמה דברים חוץ מלדקלם תנ"ך. אז שוש. כן. מה את חושבת שגברים מחפשים אצל נשים? איך? יכול להיות שזה היכולת שלך לאתגר אותם? כי גבר אוהב אתגרים, נכון? לא, זה ברור. את יודעת לעשות את זה? לא במיוחד. אז יש משהו נורא יפה באכזבה, את יודעת? מה? אני בטוחה שאת הרגשת גם כן, שאם יש לך אכזבה כזאת גדולה, זה אומר שאת מרגישה. כמויות הגברים המדהימים והמקסימים שקיימים, היא מטורפת. הכמות היא מטורפת. הכמות של הנשים מטורפת. לא. של הגברים? דווקא. את יודעת על כמה גברים טובים נשים מוותרות? כי הם לא יודעות לתקשר איתם? זה דרך אגב, זה כמעט תמיד נשים מוותרות. תמיד כמעט נשים מוותרות. למה? כי אנחנו פשוט באיזשהו שלב לא בא לנו להתמודד יותר. וזה בסדר, זה קורה. אבל הגברים האלה לא נמצאים. עוד הפעם. את פשוט צריכה לבחור מהם. את יכולה למצוא מישהו כשאת הולכת לסופר אפילו. את יכולה למצוא מישהו בכל מקום. איך אני יכולה לתפוס אותו? שאלה מצוינת, את צריכה לחייך. רק לחייך? רק לחייך. זה כל מה שאת צריכה לעשות, לאהוב את עצמך ולחייך. אמא, מה את אומרת? להחליף? אמא? אמא, איך זה? ככה זה, ככה זה. יותר יפה מאמא שלך, זה בטוח. אבל שזה לא נראה שאני משקיעה יותר מדי. כן. נכון? כן, בפעם הבאה תשקיעי אם הוא ירצה אותך. את מתרגשת כשאת הולכת לפגישות? פעם הייתי מתרגשת יותר, היום כבר לא.
פעם היה מתחולל לי כאב בטן, אי סדר בגוף. היום הרבה פחות. אולי הוא ירגש אותי. כבר 9, לא? 8:45. אני רואה אם הוא לא התקשר, ממש הוא דפק לי ברז. עכשיו אני רוצה להבין, באמת, אולי חסר לי איזה שבועיים. או שאני נראית תנועה. אמא, הם טמבלים. ואני לא טמבלית? לא. באמת? הם באמת מפספסים אותך. אני לא מבינה, אלה בני ה-60, אני חושבת שכולם דפוקים. כאילו, מה הם רוצים? אלוהים. זה לפעמים שאני חושבת על זה, זה מחרבן אותי. אולי יותר רזה? אולי יותר חטובה? כאילו, מה, אני צריכה להיות 60-90? עכשיו אמרת לי, זה כיוון, אבל בושת. יצא לך לצאת עם מישהי מאז שיצאנו? לא? באמת? לא. כלום כאילו שאני משנה? לא יודע, השאלה מה זה נחשב. אני מדברת מישהי שיותר מאיזה 2 שהצגת לאמא שלי וזה? לא צריך להגזים, אבל ברמה של... הייתה איזה מישהי. זה התחיל יפה, ופשוט תמיד זה מגיע למצב כאילו פתאום, רגע, אז חסר לי משהו, אני אמור להרגיש משהו מעבר לזה. ואז חבל לך, כי נגיד היא בחורה, אחלה בחורה. ערב טוב. בבקשה. נעים מאוד. נעים מאוד. שוש. שמעון אלון. נעים מאוד. אז אני מבינה שאתה מגיע לפה שאתה פנוי. אני כל הזמן פה. וואלה. כאילו מה? אני גרוש. באמת? הרבה שנים? כן, קרוב ל10 שנים. אז זה לא הרבה, זה יחסית. המון. אבל זה השנים הכי טובות שהיו לי בחיים, זה 10 שנים. זה הכי מאושרות בחייך? 100%. באמת? כן. אז שנייה, אז יש לי שאלה. השאלות שלך מפחידות אותי. לא, זה דווקא סתם, זה נורא מעניין אותי, אם אנחנו כבר בנושא הזה. אני חייב לזוז, יש לי... אז למה בעצם לא רצית להמשיך? אני לא יודע. כאילו, אולי זה גם אותה... יש לי גם בעיה, אני אגיד לך את האמת. וזה משהו שגם אמא שלי אפילו אומרת לי, שאני לא מספיק סבלני לפעמים. כי אני חושב שמשהו צריך לבוא תוך שבועיים כבר, ואתה יודע שזה זה וזה, וזה לא נכון. צריך לפעמים, את יודעת, אני כן לא... אני צריך גם לעבוד על עצמי קצת. אני כל החיים עובד על עצמי בקטע הזה, אני מאוד בעייתי. אני אוהב לחיות, זה אחד. גם אני אוהבת לחיות. אני אוהב לנסוע עם המכוניות הכי יפות. אני אוהב את הבית שיהיה מסודר הכי יפה. ואני רוצה שבת הזוג שלי תתלבש הרויס יכול להיות. יפהפי יש לי. אתה רציני? אני רציני. בכנות, עם יד על הלב. את לא יודעת אם יש לך כסף. בגלל שאני לא יודעת אם יש לי עסק, בגלל זה אני שואלת את זה. בכנות. וכמה אתה? סליחה שאני שואלת. בן כמה אני נראה לך? וואלה, אתה נראה צעיר, מה אני אגיד לך? אני אגיד לך צעיר, אני צעיר, חייך. אז מה מתאים לך עכשיו, למשל? באיזה גיל, למשל? אותך. אני יודע שאני בהקלטה וזה אותך. רוצה לבוא איתי למועד של סבלימינל? אין לי כוח ללכת. לאן? למועד של סבלימינל. מאיפה הוא חוגג יום הולדת? באיזה מקום בתל אביב. ביד חרוצים. כן. מתי זה? 11:30. היום? כן. משהו
יש מצב. רק שנייה, עוד מעט. 05. 050-6. הוא נשמע לי מאוד נחמד, אבל השאלה אם הוא אמין, נראה לי, הוא איש די מפוקפק. אבל אם במידה והוא יתקשר והוא רוצה להיפגש איתי, אני לא אשלול את זה על הסף, אני כן אצא. אי אפשר לדעת. זה היה מוזר, כי כשהמצלמה נעלמה, אז הוא בא ושאל אם הוא יכול לנשק אותי, והתנשקנו. ואז זה נורא נחמד, אבל... וכאילו, כן, ואני אדבר איתך השבוע, פשוט לא יודעת, הוא לא... נראה לי כזה מתוסבך בתוך עצמו, קשה לי להאמין שיצא מזה באמת משהו. אני לא יודעת אם זה בא ממקום של התנסות, או... אבל אני נראית סבבה, ואני לא טיפשה, ואני עושה משהו עם עצמי. אז נראה לי להתפשר על מישהו שאני לא כל כך נמשכת אליו, אלה שככה עדיין מחפשים את עצמם. ולפי הטענות שלו, אם הוא חושב שמפעם בשבוע במשך שבועיים, כאילו לפגש 2 פעמים, הוא מצפה לזיקוקים, אז הוא קצת, יהיה לו בעיה למצוא מישהי. הלו. היי. מה נשמע? כן, היה ממש נחמד, מאוד נהניתי. כן? גם אתה? יפה. אז אוקיי, אז תבוא לאסוף אותי. בסדר, אוקיי, אני אהיה כמה דקות קודם, תרים לי רק טלפון, אני ארד. אוקיי. נו, מה קרה? כלום, מה יכול לקרות? מה קרה? אז למה את בוכה? כי זה מעצבן אותי, כאילו שאני פריירית. למה את חושבת שאת פריירית? כי את יודעת טוב מאוד למה אני מתכוונת. מה, בגלל שהיית איתו? לא, מה הקשר? אז? בגלל כל הקטע שהוא הראה כל כך הרבה נכונות, ונראה כי זה איש אמין, איש שדובר אמת, לא משקר, נתן לי מין ביטחון כזה שוואלה, זה הבן אדם שאפשר לתת בו אמונה, לא ב100%, 70%. בסוף גם יצא חרה. כאילו מה? רבק, מה כבר? מה צריך להיות יותר בסדר? אני חושבת שאני הכי בסדר בעולם. כאילו מה, אנשים בני 60 פלוס לא חושבים שהם רוצים כבר ליישם את עצמם באיזושהי פינה של זוגיות שהיא? מה הם מחפשים? אמא, לא חסר לך כלום. אין לך מה להיות עצובה, ובטח לא בגלל איזה דביל. את שווה הרבה יותר ממנו. וכולם אומרים לך את זה. את לא חושבת שזה פוגע? אני יודעת שזה פוגע, מה, אני לא חוויתי את זה? מה, לא דחו אותי בחיים? הגזם. כמו שאני דחיתי אנשים, גם אנשים דחו אותי. אולי יש לך בעיה כמו שלי. מה את חושבת שהבעיה שלנו?